בוא נראה תמונת היום שלנו. תמונת היום שלנו מצטרף לסקר שכבר היה אתמול, סקר של גיאוקרטוגרפיה, היום סקר בערוץ 10, באופן מפתיע הליכוד מתחזק. למה מפתיע? אתה חושב ישראל טיפש? לא. אני חושב שעם ישראל מריח משהו. צריך לומר, בסקר גיאוקרטוגרפיה, הליכוד הגיע ל-34. ראש הממשלה פרסם את זה. כן. הסבר שלך, ידידי. קודם כל, אני חושב שהציבור במבוכה. אני באמת חושב שגם בשמאל וגם בימין עוד לא מסתגלים לרעיון שדברים קורים ולוקח זמן להקל את העניין. יש פה גם דיסוננס, כי בכל הסקרים כתוב שלא מאמינים נתניהו, יש רוב כזה ושרוצים שהוא יצא לנבצרות והתפטרות גם היום, ואז כששואלים את מי הייתם רוצים לבחור, אז בוחרים בנתניהו. מי ראש ממשלה עדיף עליכם? אני חושב שזה עוד מוקדם ושהציבור נמצא במבוכה. אראל, הציבור הישראלי מבין שגם אם מדובר בפרוצדורה שבה יכול להיות שראש הממשלה אתה פה ושם, הציבור יודע שראש הממשלה לא לקח כסף לכיס, לא היו מעטפות, והוא יודע שהוא אדם לא מושחת. וכשהוא רואה את זה, והוא רואה את ההצלחה של מדינת ישראל, והוא רואה כל מה שקורה מסביב, הוא אומר, זה ראש הממשלה שאני רוצה. יש לי אנקדוטה שהיא נשמעת רק כאנקדוטה, אבל היא אומרת הכל. בציור הגרפי של הסקר הזה, אתה רואה שה-34 זה כאן, ואז יש עתיד שזה בערך 20, זה משהו כזה. זה המרווח ביניהם. ומישהו לקח את זה ועשה את האנליזה, וזה צריך להיות ככה. הגרפיקה הזו אומרת הכל. לא פעם ראשונה. יאללה. שנה שלמה יש חקירות, אני לא חושבת שזה מבוכה. אני חושבת שיש פה שנה שלמה של חקירות, והציבור מבין שמישהו פה מנסה לעשות פה... הציבור גם מבין איזה כוח יש לראש הממשלה הזה, אנחנו מדברים על רשמי. אני יודע שאנשים עכשיו אומרים אבי ביסט, כן, אוקיי, אבל האיש מפלדה. אבל אראל, לא רק זה, יש פה תקשורת שבמשך שנה מנסה פה לפוצץ, ופוצץ, וכותרות, ורעידות אדמה, ותסתתרו ליד המשקוף. אני אגיד לכם משהו עוד, אולי איזה רעידת אדמה קטנה, לא דיווחו את זה היום. אבל היום גנרל הסיסי, נשיא מצרים, התראיין לבלומברג, והוא אמר על החתימת הסכם עם ישראל, שהוא מחכה לזה, לחלום הזה 4 שנים, שזה התגשמות של חלום, שזה אחד הדברים החשובים. היחסים בין ישראל למצרים, היחסים האסטרטגיים ישראל בין מצרים, היו יכולים להידפק אם בטעות שלי יחימוביץ' הייתה שרת האוצר, ולא היו מקבלים את סיסי. הגז היה ליד האדמה. הגז היה באדמה. לא, אני אומר, כי אני שמח. אבל יש גם שאלה, יש כמה סימני שאלה על העסקה הזאת. אין שום סימני שאלה. יש, האם מוחקים חוב של מצרים מחברת החשמל, והאם זה בעל חשבון הגז שלה, וכמה אנשים ישלמו על כל גז. הסכם גז עם ירדן, הסכם גז עם מצרים, טורקיה, אדוני, ברית אזורית, והקדמה הכי חשוב, יריב פלי משפט. כל זה קורה בלי נסיגות של ישראל, מתוך עוצמה, מתוך חוזק של ישראל, ולכן מנסים לצד את ראש הממשלה שלנו. בגלל שהוא עושה שלום! בגלל שהוא עושה שלום! בגלל שהוא עושה שלום! בגלל שהוא עושה שלום! אתם רוצים את הגלות! אתם רוצים להגיד חלש! בוא לא ניתך, אני אומר ככה, לא. אני אגיד לכם ככה. מצרים בא, הנשיא המצרי אומר, אני רוצה גם להקים עוד מתקן הנזלה, וזה חשוב, כי אם ימצאו פה עוד גז, זה דרך להעביר אותו. כלומר, יש פה באמת ברית חשובה. עכשיו אני, באמת, אני לא מצליח להבין. אם אפשר לבוא ולהגיד, הנה, סעיף 52 בהסכם הגז, התברר כאמיתי. אראל, אני מאוד שמח. שאני חייבו ושצחקה, זה אורי ברלב. אני מאוד שמח על זה שיש שיתופי פעולה. אבל יש לעסקה הזאת גם צדדים שליליים, וצריך לדבר עליהם. וזה לא שייך רק ואף מילה על זה שהעסקה הזו של מיליארדים אפילו לא תפסה את המדור של ההורוסקופ החדשי. יש טענות, יש טענות, אתה יודע מה הטענות? האנשים שיושבים, זה חבריי בתקשורת, הם לא חבריי, כן? אבל חבריי בתקשורת רוצים דבר אחד, אתה יודע מה הם רוצים? את הראש של ביבי. חוץ מזה, אבל יותר מזה, הם רוצים להיות יהודים שמוציאים אותם מהבית.